צופות וצופים, ותראו מי בא, תראו מי חזר. ברוכים הנמצאים, איזה כיף, התגעגעתי אליך. ברוך השב, אתה לא היית בבידוד, היית כאילו בליד בידוד. כפוי, כפיתי על עצמי, כן, כדי שכולנו נהיה בריאים. כן, כדי שכולנו נהיה בריאים. אתה יודע, אנשים התרגלו, כי חושבים שיש חיסון, אז אפשר לעשות מה שרוצים, וזה חלק מכל הטררם שמתרחש עכשיו. כן, לא, האמת שיש כמה בשורות טובות היום בעניין של קורונה, בעיקר שחברת פייזר הודיעה שהחיסון תופס על הווריאנט הבריטי, נקווה שגם על הווריאנט הדרום אפריקאי ועל הברזילאי ועל ה... לא יודע, השד יודע מה. אבל יש גם ירידה קצת ב-R, ותראה, כולנו נהיינו מומחים לסטטיסטיקה והדבקות. אבל אני רוצה להראות לך משהו אחר, תראה, לפני שאני מראה, תראה, את הביקורת שיש לנו על חלקים בחברה החרדית צריך להגיד, יש פה התנהגות חלקה מופקרת. מסוכנת. מופקרת, כאילו, כי מילא אתה בא ואומר, אני לא יכול לסגור את תלמודי התורה וכו', אני לא מסכים לזה. אבל אני יכול להבין את ההיגיון הפנימי, אמרנו. כשאתה עושה חתונה, זה אתה בא ואומר, פה אתה באמת, אתה אין לך אפילו טיפה ערבות הדדית, גם מה שמסתכלים עליך. אממה, זה לא רק החברה החרדית, זה קורה בעוד מקומות. זה קרה ביום שישי האחרון בתל אביב. בואו נראה איזה קטע קצר, בבקשה. זאת מסיבת אוזניות שהייתה ברמת גן, לא בתל אביב. מסיבת אוזניות, זאת אומרת, כדי שלא ישמעו את המוזיקה. שהשכנים לא ישמעו, כן, ולא יזמינו את המשטרה. עכשיו, אתה בא ואומר, חברים, הבעיה הזאת של הזריקה, נקרא לה ככה, היא קיימת, אגב, לא רק בישראל, היא קיימת בכל העולם המערבי. אבל העובדה שרק בישראל יש רק ציבור אחד שפעם אחר פעם, אחר פעם אחר פעם, הוא שק החבטות, היא לצנינים בעיניי. כלומר, צריך לבקר את החברה החרדית, אבל צריך לבקר גם חלקים אחרים בחברה הישראלית, שפשוט, גם כן, באותה מידה, לא נהנים להוראות הממשלה. אתה יודע, אני אגיד לך גם, בהקשר למה שאמרת על הציבור החרדי, שאני מאוד מתחבר למה שאמרת, ומכירים אותי כאחד שמגן תמיד על הציבור החרדי, זה ברור שזה לא רוב הציבור החרדי, זה חלק מסוים, אבל יש, אתה יודע, גם על פי הלכה אפילו, יש את העניין הזה של מרית עין. כן. מרית עין, אל תראו, לפחות אל תראו את זה. וגם בזה, לא רק נשמרתם עוד לנפשותיכם, גם בזה נופלים במרית עין, וזה רע מאוד התחושה הזה. הזאת היא שכאילו, אתה יודע, אנחנו לא סופרים אתכם. או כאילו הכל מלמעלה, ובמילה לא יקרה לנו כלום. ראית, הם עכשיו... אולי גם זה, אני כבר לא יודע. התחילה המשטרה לעבוד בקסבה, בירושלים, כאילו לעבוד במקומות שבאמת, הצ'ליימרים, האנטי-ציונים, אני לא אומר, לא מצביעים לכנו וכו'. מהימים עכשיו שהם יחפו... יהפכו את המדינה. הם יהפכו את המדינה. ואתה בא ואומר, אבל כאילו, אבל זה החיים של כולנו, אתם. אני שמעתי, אתה יודע, הספד של בעל לאשתו הצעירה. איך אתם לא מפחדים? יש גם נושא של מעצר מניעתי, הייתי יוצר כזה אחד שמאיים שהוא יהפוך את המדינה. אבל זה צריך לעשות אצל כולם, לא רק שם. אצל כולם. עכשיו, לענייני חמד. כן, אתה יודע, אנחנו בדרך כלל, אתה שואל אותי מה מצבן אותי. מה מצבן אותך, בועז? אני מאוד שמח. אני מאוד שמח. אני חייב להגיד לך, הגברת שוש נגר, שאת ראש החמד, חינוך ממלכתי דתי, שבאה לארגונים הרדיקליים שרצו לדחוף, גם לחמד, גם לחינוך המלכתי דתית, האג'נדה המטורפת כדי להפוך את המדינה הזאת לגמרי. אני מדבר על האתם, נקודה, אתן, אתה, הורי אחד, רורשת, כל ההתחרפנות הזאת. כן. באה הגברת ואמרה להם, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. והיא חוטפת, אתה יודע, חוטפת מהשמאל הרדיקלי הזה והפעילים שלהם, חוטפת בראש. ואני רוצה להגיד לך, הגברת שוש נגר, באמת, יש לי, הילדים שלי כבר גדולים, אבל הייתי רוצה שיהיו לי כבר עכשיו ילדים קטנים כדי להביא אותם לחינוך אלייך, כדי שתחנכי ותמשיכי לחנך. את עושה את זה בצורה נפלאה, וצריך לומר לך תודה שאת נאבקת על שמירת הערכים שלנו, הזהות שלנו, ואת יודעת מה? גם הנורמה, הטבע, זה הטבע. לא צריך להמציא אותו מחדש. ויש כאלה, את יודע, בארגונים האלה שרוצים להפוך את החמד למשהו אחר, אולי לחינוך מהונדס דפוק? כן, יכול זה להיות. מה שנראה לי. לא ילך לכם, ותודה לך, הגברת. שוש. אוקיי, ועוד לא הספק לדבר על פוליטיקה, אולי קצת אחר כך על פוליטיקה, אתמול בירושלים, אתה יודע, פעם האירוע הזה, בחירות בבית היהודי, סלש המפדל, היה איזה אירוע. בסדר. הפעם זה עניין אחרים, לא עניין את ה... כן, עניין את ה... מעניין, כן. הם היו הפרוקסי. בדיוק. טוב, מה יש לנו היום בתוכנית? הערב בסיפור המרכזי. האכיפה המפלה ביהודה ושומרון, בצלמות הנער אהוביה סנדק, התנהלות משטרתית שנויה במחלוקת כלפי בעל חווה בגוש עציון נתפסה בעדשת המצלמה.
מיד התיעוד המלא. לאחר הצטרפותו של מוביל מחאת השולמנים אביר קארה לימינה, בכיר נוסף במחאת העצמאים מספר על פגישתם הדרמטית שכמעט הגיעה לפסים אלימים. 62 ימים לבחירות, לאחר בחירתה של חגית משה לראשות הבית היהודי, החיבור עם סמוטריץ' קרוב מתמיד. חבר הכנסת אופיר סופר מהציונות הדתית מגיע לאולפן. וגם שודדי העתיקות ביהודה. פלסטינים הרסו וגנבו ממערת החשמונאים. האם המדינה מתחמקת מאחריות? הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב, צופות וצופים, וערב טוב שוב לבועז. צריך להגיד הרבה פעמים להשלים את מה שפספסת. כן, ערב טוב, טוב, ערב טוב. כן. ותשמע, ברגעים אלו ממש הסתיים הטקס, טקס ההכתרה, טקס ה... ביידן, כן? הוא לא נעצר? לא, הוא לא... לא, אתה יודע... הייתי חייב. כן, אנחנו אתמול הראינו את הכתבה הזאת, זה באמת מצחיק לסיפור הזה ש... האמת שגם עצוב, שכל כך הרבה אנשים הולכים אחרי פייק. אגב, את הפייק מייצרים גם מימין וגם משמאל, כי צריך לזכור שאחרי שטראמפ נבחר לנשיאות, במשך תקופה הקיץ תבבנו עם התחושה, גם במיינסטרים, לפיה הוא בכלל סוכן רוסי, מה שהתברר כרחוק מהמציאות מזרח ומערב. אתה לא יודע מה רץ בשעה של ההשבעה, כן? שמה, שחטפו. בוואטסאפ, שזה כפיל בכלל, כן? ביידן זה כפיל. באמת, אמיתי לגמרי. שאלי טוט, הוא, אתה יודע. שמפל נפצע והכפיל, טוב, יאללה, נו. אבל בכל מקרה, תקופה חלפה, תקופה שאני חושב שמדינת ישראל תתגעגע אליה, מבחינת מדינת ישראל, נשיא כל כך ידידותי, עם אוזן קשבת לכל גחמה ישראלית. מה זה אוזן? כולו כאן, אתה יודע, זה אוזניים, זה לא רק אוזן, זה היה באמת... כי כל הסביבה שלו הייתה מאוד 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 נעימה לציבור הישראלי. ואנחנו עוברים עכשיו לנשיא, ששוב, הוא לא אויב ישראל, לא, שונא ישראל. הוא גם חבר של נתניהו, צריך לומר. כן, לא, למרות שעזוב, חבר מה חבר. כן, אבל יש... עכשיו שבמפלגה הדמוקרטית, אם היו יכולים, וזה תכף נברר, נבין אם הם ילכו לשם, הם יכולים, אתה יודע, בעבר גם קלינטון וגם אובמה וגם בוש התערבו בבחירות ישראליות. בצורה כזאת או אחרת. אבל זו תקופה חדשה, כאילו עידן חדש, ואתה יודע, ואשרי אדם מפחד תמיד, אז הבאנו לפה מישהו שיפחיד אותנו, לא יפחיד אותנו, שלום גדעון ישראל, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. ערב טוב. אז קודם כל, אולי אתה לא מסכים איתי שארבע שנים האלה היו מהשנים הנוחות ביותר לישראל אי פעם מבחינת הבית הלבן. בהחלט, כשטראמפ דיבר לפני ועידת איפאק, הוא אמר משפט מאוד מעניין, שאף אחד לא חשב שיש בזה משמעות מיוחדת, אבל הוא אמר שאם אני בחר להיות הנשיא, הרגעים שישראל נחשבת כאזרח סוג ב' נגמרו. ובאמת, אנשים חשבו שטוב, כנראה, ככל הנראה, אם הוא ייבחר, אז יחסי ישראל ארצות הברית יחזור לעידן של ג'ורג' בוש הבן, או ביל קלינטון, שסך הכל היו יחסים חמים. אבל למעשה היה משהו הרבה מעבר לכל מה שיכולנו... אבל זה נגמר, זה הסוף, ואנחנו בעידן חדש, ואני טועה נוכח גם המינויים החדשים בממשל, חלקם שמות שזכרנו מממשל אובמה, עד כמה הדבר הזה, עד כמה הדבר הזה ישפיע על ישראל באופן, באופן שממנו אנחנו חוששים בעצם. שוב, ישראל, בדרך כלל, המדיניות כלפי ישראל זה נובע מהשקפת העולם של הממשל. כלומר, זה לא, ישראל זה לא עניין בנפרד. העניין הוא שאנחנו יכולים לצפות שכל הנושא הפלסטינים כשחקנים במזרח התיכון יחזור למרכז, לא השגרירות, אלא המשרדים של ה-PLO ייפתח בוושינגטון שוב, כל הנושא הסיוע לאונר יחזור, הנושא לפלסטינאים, לרשות הפלסטינית יחזור, וגם צריך לשים לב שאחד המקשרת בין הממשל לבין הקונגרס, זה פלסטינית בשם רימה דודן, היא כתבה ספר
על הקונגרס ואיך הקונגרס עובד. כלומר, היא יודעת איך לדחוף קדימה כל מיני... היא לא יודעת איך לעשות לובי לעניין. וצריך לשים לב שאולי המינויים בחזית הם נגיד יחסית בסדר, אבל מה שקורה מאחורי הקלעים, כל מיני, נגיד נקרא לזה מינויים דרג ב', הם אלה שבסוף דוחבים כל מיני יוזמות, ואנחנו נראה. השאלה הגדולה, אתה יודע, אנחנו כאן כל הזמן, הרי מעניין אותנו מה קורה עם ביידן כלפי ישראל. זו השורה התחתונה שלנו. השאלה, אם בשנה, שנתיים הקרובות, זה כבר חצי קדנציה, יש לו בכלל ראש להתעסק בישראל, יש כל כך הרבה צרות בארצות הברית, גם הנושא של הקורונה, הכלכלה, כל מה שקורה מסביב. כמה הוא יתעסק בישראל? זה לא רק כמה הוא יעסוק בישראל, זה גם, יש משרד החוץ, יש משרד הפנים, יש את הרשות לאיכות הסביבה, יש אנשים שיעסקו בישראל. השאלה גם מה יקרה במזרח התיכון? האם יהיה מתקפת טילים מצפון? האם פתאום חמאס יתקוף אותנו ברקטות, ואז אנחנו נגיב, ואז פתאום יגידו, אנחנו רגע... אנחנו רואים את המשטר האיראני מביע שמחה על החילופים. אנחנו רואים ברשות הפלסטינית, ברגע שהם הבינו שג'ו ביידן נבחר, החליטו על בחירות. הם מבינים גם שהם ירצו לעשות, שיש מצב שהממשל הזה, אם הממשל של בוש לחץ על ממשלת שרון, ואז ממשלת אולמרט, כן. לקיים את הבחירות, כולל במזרח ירושלים, זה יקרה גם פה. ואני אקח אותך לשאלה יותר. אגב, אם אפשר רק כן. להכניס נקודה, בוש, דווקא בוש הבן, לא התכוון בכלל להתעסק במזרח התיכון. היה איזשהו אמירה ABC, anything but Clinton, כאילו, כל מה כן. שקלינטון עשה, כן. לא לעשות את זה. אז בוש לא רצה, ואז פתאום, תוך חצי שנה בתוך הקדנציה שלו, מגיע 9-11 והכל משתנה. כן, ולא רק 9-11, אחר כך מגיע ובעצם אנחנו הופכים להיות שחקנים מרכזיים, יש את ההתנתקות וכו', והגענו עד הלום, ואז 9 שנות אובמה. אבל אני שאלתי, הממשלים דמוקרטיים, ואין לי בכלל ספק שהממשל הנוכחי, מאוד לא אהב את מה שראש הממשלה בנימין נתניהו, את הקשר שלו עם המפלגה הרפובליקאית, אני מניח, עם כל העובדה שג'ו ביידן ונתניהו ידידים, האם הם יתערבו בבחירות הקרובות, אתה חושב, או שהם... התנזרו מזה הפעם. קודם כל, אנחנו לא נדע, זה כל הדברים האלה... הערכתך, אתה מומחה, אני שואל אותך אם אתה חושב שהם ינסו להתערב. יכול להיות, זה באמת קשה מאוד לדעת, וגם קשה לדעת גם איך יתערבו. לא, לתמוך בך, להזמין נגיד את יאיר לפיד. מי מכל השחקנים הישראלים? לא, אני במובן כזה... כזה בולט להזמין את יאיר לפיד או להזמין את גדעון סער או משהו, כאילו להזמין את מישהו שנחשב יריב לנתניהו, אני לא חושב שיעשו את זה. אוקיי, טוב, זה מעניין, כי אני זוכר, אתה יודע, גם ממשל קלינטון, הוא דחף חזק את שמעון פרס ערב בחירות 96, הם היו בהלם שהוא הפסיד. אבל אולי נראה רגע את הברכה של ראש הממשלה, לא? בוא נראה, כן. נראה את ביידן, משל קלה. Congratulations, President Joe Biden and Vice President Kamala Harris on your historic inauguration. President Biden, you and I have had a warm personal friendship going back many decades. I look forward to working with you to further strengthen the U.S.-Israel alliance, to continue expanding peace between Israel and the Arab world, and to confront common challenges, chief among them, the threat posed by Iran. I wish you the greatest success. God bless the United States of America. God bless Israel. וגד בלס אס, וגד בלס גדעון ישראל, מוכה לפוליטיקה וגד תודה רבה. שבאת לאולפננו. תודה. אם היה אומר כאן בישראל, מישהו שנבחר, תודה לקדוש ברוך הוא, תדע מה עושים לו פה. טוב, בארצות הברית גם על הדולר כתוב, in God we trust. טוב. הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, אהלן. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אז אולי ערב פחות טוב, או המשך ימים לא טובים ב... התיישבות, עוד פעם מעצר, אפשר לומר, עזוי. כן, היום בשעת צהריים אנחנו מקבלים למערכת ערוץ 20, תיעוד באמת מקומם, שככל שככה למדנו את הסיפור לעומק, וככל שגם דיברנו עם המשפחה שם, הבנו עד כמה המצב באמת הוא פשוט עצוב. בשעה 3 מגיעים בלשים לחוות קשואלה בגוש עציון, חווה שמדי שנה מעסיקה מאות ילדים, חלקם נוער בסיכון, מתנדבים, מה שבאמת אנחנו לא מדמיינים, באמת עושים מעשה חסד. חווה חוקית צריך לומר. חווה חוקית, חווה שמוקפת בגדר בגלל סיבות ביטחוניות. השוטרים נכנסים ללא אישור, ואז קורה הדבר הבא, מתנפלים על בעל החווה, בלי צו חיפוש, לא מודיעים למה, ופשוט מתנהגים באלימות ליד אשתו והילדים.
בואו נראה. בוא, יש לי 6 ילדים, אני היחידי שלך, קח אותי. הכל בסדר. צלם את הכל, צלם בבקשה את הכל. צלם את הכל. לא משתף פעולה יותר על כלום. אני מבקש שאם אין לכם צו... אתה מעוקב בתקופה. מעוקב על מה? על הכשלת סופר. על מה? מה עשיתי? מה עשיתי? על הכשלת סופר. שנייה, סליחה, סליחה. אני לא רוצה לעבוד אותך. סליחה, סליחה. לא צריכה לזרוק אותי, אני לא מתנגד לכלום. צלם הכל, צוריאל. צוריאל, בבקשה. אני מבקש לדעת. אתה מעוקב. צוריאל, תביא איתי עם הגב. אתה מעוקב כרגע על הכשלת שוטר. מה עשיתי שכשלתי שוטר, אדוני? שיקרת. שיקרתי על מה? כן, בוא בתחנה גם לא שיקרתי בשום מילה. מה שאלת אותי? מה לא עניתי לך? תצלם הכל. מה לא עניתי לך? מבקש קודם כל לראות תעודות של כולם. תעבור להם לדעות. לא? אני רוצה לדעת על מה אני מעוקב, שיהיה ברור. על הכשלת שוטר. מה הכשלתי שוטר? צלם הכל, צוריאל. מה הכשלתי שוטר? תקשיב, אתה לא מתנגד. לא, סליחה, אבל... צוריאל, צוריאל! סליחה, אני יכול להביא דברים אישיים? אני לא יכול להביא דברים אישיים? אני לא יכול להביא... סליחה. זוזו הביתה, כנסו הביתה כולם. הילדים שלי מסתכלים על זה. הילדים שלי מסתכלים על זה. כנסו הביתה כולם. אני לא עשיתי שום דבר! אני רוצה מסכה! אני רוצה מסכה! לא יודע. לא יודע מה קרה. תרחק ממני, אני לא מתנגד. היי, היי, מה קרה? הכל תצלמו. אני ביקשתי מסכה, אני קיבלתי רק עכשיו. תצלמים הכל. אין לנו מה אותו, מה אני מתנגד? מה אתה דוחף אותי? מה אתה דוחף? תצלם הכל. הכל מצולם. הכל עכשיו, נתנאל, לייב בפייסבוק, כן? משטרת ישראל, הנה שם. נתנאל, חרפה! תעלה אותו! עצרים עליי אותו מיד! הוא מרים על הידיים! הוא מרים על הידיים! כולה לא עושה כלום! הוא מרים על הידיים! תעלם את זה! תעלם את זה! תעלם את זה! תעלם את זה! כן, חשוב רק להגיד שאנחנו מדברים על חוות קשואלה בגוש עציון. הם סובלים מטרור חקלאי מדי יום, מדי שעה, גנבות של כלי רכבים, גנבות של צון, וכשאז הם מתקשרים למשטרה לפי מה שהם מספרים לנו, לא יודעים איפה זה. אבל כאשר יש איזשהו חשד, שמיד אנחנו ככה גם נדבר עם בעל החווה, הם יודעים להגיע ולצערנו גם להתנהג באלימות. שלום ליאיר בן דוד, חוות קשואלה, אתה נמצא איתנו על הקו. שלום, ערב טוב. אגב, כשהכניסו אותך למכונית, הוא קטע? חיבו לי, דחפו אותי, זה לא שום סיבה. לבקש כל פעם שיסבירו לי למה ומה הסיבה מתחילת האירוע. אגב, גם מה שלא מצולם, לא רואים שם, שאני מדבר מאוד יפה עם השוטר ועונה לו על שאלות עד שהוא מתחיל יותר מדי להיות אלים מילולית. ואז אמרתי שאני לא מוכן יותר להמשיך לשתף פעולה. הגעת לתחנה, מה אמרו לך? מה הסיבה שהביאו אותך לשם? הסיבה של, שוב, הכשלת שוטר שאין לי מושג למה, מה הכשלתי שוטר בדיוק. התנגדות למעצר, כפי שאתם ראיתם, אני לא, לרגע לא התנגדתי למעצר, כן? היה לה אקדח כל הזמן שלי, לא בדקו, לא עשו כלום, לא, שום דבר כמובן. לא רואים שמיד כשאני נכנס לאוטו, עוזקים אותי כאחרון העבריינים. אבל מה הסיבה שהגיעו בכלל לביקור בחווה? הרי אותה... אני לא יודע, אני מצליח להבין מהחקירות, אני מבין שמה שאסור לי לדבר עם אנשים מסוימים, שהם ככל הנראה מתנדבים אצלי בחווה. שקשורים מה, להפגנות, לכל מה שקורה לאחרונה? אני ממש לא יודע, לא נתנו לי שום מידע, אבל איכשהו שהם כנראה מתנדבים אצלי בחווה. צריך להבין, יש לי פה עשרות מתנדבים, זאת אומרת, אם תבוא עכשיו ותראה מספר מתנדבים, יש לי פה לא מעט מתנדבים במהלך כל השבוע, לא יום ולילה, שעוזרים בכל העבודות ובכל התפיסה ובכל העניין. בסופו של דבר, אם אני מבין נכון, לא נעצרת, אלא רק עוקבת, פנית לעורך דין, יש מי שמייצג אותך, או שאתה... חוננו, דיברו איתי במהלך, הצלחתי, ביקשתי שיחה, ועובדים מחוננו, יצר איתי קשר, ובעצם... הסביר לי מה הזכויות שלי ומה הדברים, וניסה להבין ממני על מה באמת... אוקיי, לא, זה באמת שאלה באמת על מה בן אדם, כאילו גם אם באים לתשאול וכולי, למה זה צריך להגיד? מה שאנחנו הבנו, יאיר,
שחלק מהמתנדבים שלך זה נוער גבעות, ומה שמעניין היום את הבילוש זה הנושא של האהוביה, כל מי שמפגין, ולמנוע את הדברים האלה. אני מעריך שכל היה 30 של האהוביה, ואני מעריך שהיו גם אולי... אני מעריך שזה, אני, תשמע, לא הכל הערכות, אני לא יודע. תראה, אבל... מה שמדהים פה זה ככה, יש כל היום הפגנות והפגנות ומחאות, אף אחד לא בא, נגיד, לאנשים שמתכננים, אני יודע, ב-25 מתכננים איזו הפגנה גדולה מול בית המשפט העליון, האנשים של הצוללות וכו', אף אחד לא יבוא ויתחיל להטריד אנשים, כאילו, לשאול על אנשים שעובדים אצלם. הם היו פה כבר כמה פעמים ושתו קפה. וכל זה מיותר. אתה בא, תשים יותר סוכר, כנראה זה לא מתאים. יש לנו תגובה של המשטרה? יש לנו תגובה, כן. השוטרים הגיעו למקום במסגרת חקירה פלילית המתנהלת במשטרה בימים אלו, שבו עלה חשד למעורבותו. החשוד עוכב לחקירה בגין הכשלת שוטר לאחר שסירב להזדהות, ומסירב לעיכוב, נאלצו השוטרים לעוצרו, ופתאום חקירתו במשטרה שוחרר. אבל אני מבין שאתה, טוב. אבל לא, אתה נחקרת, אתה אומר, על הכשלת שוטר, לא זה? אני רציתי לבכות כל הזמן, זה עזוי, זה עצוב, זה רע לדמוקרטיה, זה רע למדינה, זה עצוב, זה נורא בעיות. יש פה כן. כנראה מה שקורה פה, שהזנה, כאילו, בסופו של דבר, השלטון הנבחר, פקידי הציבור, שראינו אתמול, זה היה בבגץ. מול בגץ אמר, והיועץ המשפטי אמר, השר יכול עכשיו משהו, אבל מי שקובע זה היועץ המשפטי והמחלקה המשפטית. אני חייב להגיד שראית, נו, באמת, כן, למחש. אז אתה צריך להגיש תלונה למחש, ואז לכבוד, שלא יסגרו את התיק. ויגידו שאתה... יאיר, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה, תודה רבה לך. אנחנו כמובן פה עם העניין הזה, תודה רבה. אני רק אומר לך שראיתי את הסרטון מתחילתו, כי לא רצינו להראות כל הקטע, זה ארוך מאוד. מנהל איתם שיח. דין ודברים רגיל, עומד רגיל, בן אדם מדבר איתם בשקט, בשלב מסוים הוא מבין שהוא לא מבין מה הם עושים שם, ושהוא מנסה להבין, אז הוא אומר להם, טוב, אז אני לא משתף איתכם פעולה. אתה לא משתף אותנו, הכשלת שוטר מורכב. זה הסיפור. זה הסיפור. מותר לבן אדם בלי עורך דין לצאת את הפעולה, מה קרה? אותו דבר, זה ככה עושים דבר ראשון, גם כמעט כל התיקים של מה שנקרא תקיפת שוטר נולדים ברגע ש... ככה עושים בבלפור כל יום, אה? אבל אני אגיד לך מה יותר חמור. להפגין, שוב, המשטרה רוצה, נניח אם יש הפגנות לא חוקיות, תיאבקו בהן. ואני אומר לך, יש בהפגנות לא חוקיות אצל כולם. מי כאן הודעה חדשה. אבל מה, עכשיו בן אדם שאומר, אם נניח הוא מעסיק בן אדם שהולך להפגנות, מה אחריותו עליו? מה זה קשור עליו, בדיוק. מה זה, האח הגדול? טוב, אולי נשאל באמת, אם אנחנו כבר מדברים, איפה... מי יגן עלינו? זה נבחרי הציבור, אז נמצא איתנו נבחר ציבור באולפן. חבר הכנסת אופיר סופר, הציונות הדתית. איחוד הלאומי בציונות הדתית. ערב טוב, ערב טוב. אתה רוצה להתייחס למעצר? האמת היא שאני פחות מכיר את המקרה. לא, בוא נגיד ככה, המעצרים בימים האחרונים החשובים יותר ויותר מעצרים של מי שקשורים בהפגנות המחאה. לטובת מניעה נקרא לזה. כן, מין כזה, מין מעצרי בורטרו. אין ספק שזה מדיף ריח לא טוב ושזה צריך לראות אחרת. וזה צריך לראות אחרת. טוב. אתה מרוצה מאז? אני עובר עכשיו במעבר חד, מהזכייה אתמול של חגית משה? אני חושב שזה היה אירוע מעניין. אני חושב שיש כאן אמירה בזה שבעצם האנשים שם שהלכו והצביעו בהמוניהם, קודם כל זה אירוע חשוב, כנראה דרמטי, הגיע שם לאחוזי הצבעה גבוהים, זה מעיד על כל מיני... כוחות וכולי. אבל זה לא אבל יש אמירה, זה הקרב בין מי? בין בנט לנתניהו. אבל גם סמוטריץ' בדרך כלל שליח. כן, אבל יש כאן באמת, בסוף זה על דרך. בסוף זה על דרך. מה על דרך? בסוף זה מי לוקח את המזוודה הישנה של הציונות, של המפדל. ומי הוא טס. כאילו, הוא ינסה להמרין. אני לא רוצה להגיד זל, אבל יש את הבית היהודי. אני חושב שבסופו של יום זה על דרך, זה לחזור לדרך הישנה והטובה, להגיד, אנחנו רוצים מפלגה דתית לאומית, אנחנו רוצים מפלגה ציונית דתית. נראה לי שזה... שמה אופיר? מפלגה דתית ציונית שמנותקת מבנט? שלא יתנועל יותר על בנט על ידי באמצעות אורבך? בואו נשים את הדברים על השולחן, הרי זה מה שאתם אומרים אחרות. שזאת הייתה אמירה, אנחנו רוצים לאחד למפלגה ציונית דתית. תראה, בנט בחר לעשות את מה שעושה, להגיד שאנחנו בחרנו בזה, אנחנו לא בחרנו את זה. אנחנו גילינו שהפערים הם גדולים. ואחר כך... אומר שאתם קיצונים. סבבה, איך אנשים בנו את הקונסטרוקציה ומה אמרו וכו', אבל שורה התחתונה זה התפוצץ, שורה התחתונה הראו לנו את הדרך. זהו, זה פחות או יותר. וסיכויות לחיבור?
אחרי הכל, קודם כל אתם תתחברו ביחד, או נגיע אולי לשחקנים בתוך. אני חושב שכרגע המלאכה היא מאוד עדינה, וצריכה להיעשות בכפפות של משי. כאילו, מה זה המלאכה מאוד עדינה וכפפות של משי? יש סיכוי להתחבר? אתה מדבר על בנט? לא, בכלל. אני לא מדבר על בנט. לא, אני מדבר על מלאכת הרכבה של הציונות הדתית. מול היה בחירות, מפלגת הבית היהודי, מפלגה מסורתית של המון המון שנים. האיחוד הלאומי גם היא מפלגה מסורתית של המון המון שנים. הרבה פעמים, ורוב הפעמים, מצאו את עצמם הולכים ביחד, חשוב שהם ילכו ביחד. עכשיו, אני אומר באמת, מעבר לזה, אני פחות רוצה להתייחס לאיך זה יקרה, אני חושב שזה צריך להיבנות מתוך שותפות, מתוך כבוד הדדי, ואני מקווה שכך יהיו הדברים. אתם מופיעים, כולם חושבים אותו דבר. אתם פחות או יותר, המפלגה, החבר'ה האלה, פחות או יותר, איחוד הלאומי, גם הציונות הדתית, סמוטריץ', גם עכשיו הבית היהודי, אתם חושבים אותו דבר. למה כל הרסיסים האלה? למה אף פעם לא חזרתם להיות כזה מבדל, פעם אחת כולם ביחד, זה הכוח. ישנם דברים שמקיימים היסטורית, אתה יודע, אני נכנס להיות מזכ"ל איחוד הלאומי, נדמה לי, לפני איזה כבר 5 שנים, הייתי בטוח שתוך 30 שנה אני מגיע, עושה שלום במרומה והולך, באמת. אבל לא קרה. אני חושב שעכשיו כן יש הזדמנות, כי נוצר הרבה געגוע. הציבור מאוד רוצה את זה. גם ואקום. וכן, ויש איפה אתה מזהה את הגעגוע? זה לא, אני באמת שואל, אני רוצה להיות כאילו בואו... בשיח. בשיח? אתה מזהה את הגעגוע הזה בשיח של אנשים... שמה? קודם כל, של אנשים שרוצים לחזור, לדבר על חינוך, לדבר על מערכת ערכים, לדבר על... שהסדר יום יהיה סדר יום שיעסוק בנושא הציונות הדתית. לבוא ולהגיד, אנחנו לא יכולים להתעסק, אנחנו מתעסקים רק בעניינים כלליים, בואו אנחנו אבל מתעסקים. אבל זה הייתה, אבל שאלת אותי, היום הייתי מונח כל היום, רוב היום ניהלתי בבוקר דיון בנושא נפגעי פוסט-טראומה, ואני אומר שאחר כך, בעקבות הדיון בוועדה, קיבלתי המון פניות. בעניין הזה הייתי מונח רוב היום לבוא ולהגיד שאנחנו לא מתעסקים בעניינים כלליים, בעניינים... כן, מתעסקים. אבל כל הרזון והטרה של בנט בשהוא יצא... אבל אם קונים אליי מבית הספר בשום, בסדר? נסגר שם בגלל שמדובר על, בית ספר קטן יחסית, יישוב קטן שום, נסגר בית ספר, עכשיו ראש המועצה המקומית רוצה לעזור, צריך לקבל את התלמידים בפתח תקווה, צריך לקבל אותם בגבעת שמואל, הם צריכים גב מהרמה הארצית. הם צריכים שמישהו יתעסק בזה. זאת אומרת, אתה... עכשיו, אבל רגע, רגע. אבל אני יכול לדבר על בית ספר בשואם, אני יכול לדבר על בית ספר בעיירק. אני נותן דוגמאות. לא, אבל הבנו שאתה דואג לציונות הדתית. אבל אני שואל לך את השאלה, המטה שאלה. בנט יצא להרפתקה הזאת, אם אני מבין נכון, כי הוא בא ואמר, אנחנו הציונות הדתית יכולים להניג את כל הימין. אנחנו נהיה הקטר לפני הליכוד, לפני מה שמצביע רוב הימין. הרי רוב הימין לא מצביע למפלגות שלכם, מצביע לליכוד. שנייה, אבל אתם הלכתם איתו. כאילו הלכתם, אמרתם, אנחנו הולכים עם בנט, כי הוא באמת יכול להיות, הוא יכול להוביל. הוא לא יכול להוביל. המערכת הפוליטית היא פועלת כמו מערכת הרמונית, כמו תזמורת. אוקיי? יש מפלגות שהתפקיד שלהם הוא לנגן בסולן וכו'. יש מפלגות שצריכות לעשות עם הכינור כדי שתהיה מוזיקה מאוד מסוימת. יש ממשלה שמזייפת גם הרבה זמן, אתה יודע, תזמורת מזייפת. עכשיו, אני חושב, ואנחנו תמיד דיברנו, שגם כשאנחנו רצים, כשדיברנו על האופציה לרוץ במשותף, דיברנו על לשמר מפלגה ציונית דתית. זה תמיד היה הקונספט. ידענו את שאיפותיו, אמרנו, סבבה, כל עוד זה הולך ביחד, זה בסדר גמור. אם גילינו שהפערים גדולים מדי, וככה זה היה בטקסט ובסאבטקסט של הדברים, אז נפרדו דרכנו. אז מה, המפלגה החדשה, הציונות הדתית, הולכת, המחוברת הזאת, אחרי שתתחבר, ועוד מעט אני אשאל אותך אם בן גביר או אלי ישי, או מי יהיה גם ברשימה הזאת, זה מאוד מעניין. אנחנו צריכים לדבר על התינוק שלא נולד. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו על הציונות הדתית. אז מי יהיה התינוק שיהיה בעצם? אז אני רוצה להגיד משהו על הציונות הדתית, קהל מאוד מורכב, מאוד מגוון. בסדר? מאוד מגוון. חרדלים. יש בתי מדרש מכל הסוגים. שאל אותי מה ההגדרה שלי, אני לא יודע, באמת שאני לא יודע, דוגרי, אני לא יודע. המון אהבת ישראל ברוב חיבורים. כן, עכשיו אני... כן, בציבור עצמו יש המון אהבת ישראל. כן, אבל החיבורי ברפאי. זה קורה, אני חושב, בכל משפחה, יש הכל. על כל הספקטרום, כולל דתל"ש של העתיד ושל האחור, והכל, יש את הכל. עכשיו אמר לי פעם הרב רוזן, זצ"ל, שצריך שיתנהל שיח, בתוך הזה. עכשיו, זה נכון שבעניין שבת יהיו בתוך המפלגה, בתוך, כי לכולנו חשוב שתהיה מדינה יהודית, חשוב שתהיה מדינה יהודית ודמוקרטית, וצריך לדעת להתנהל ביחד. אבל אנחנו רוצים להתנהל, אבל כדי להתנהל, אתם צריכים לעבור אחוז חסימה. ואם אתם עובדים, לא, אני כאילו, אני מתנצל שאני חותך ל-chase to the case. תראה, כדי להשפיע, אתם צריכים לקבל 4 מנדטים לפחות. וזה אומר שאתם תצטרכו אולי לעשות חיבורים. חייבים.
אני אומר, ואני שואל, הפעם קודמת זה נפל מול איתמר בן גביר. אני לא יודע מסיבות אידיאולוגיות כמו מסיבות אישיות. הפעם זה יכול לקרות? אני חושב שנעשה מאמץ אמיתי בימים האלו לבדוק איך לבנות את הרשימה בצורה הכי נכונה, כדי שבאמת תהיה מסה קריטית שתביא השפעה וכוח אלקטורלי מקסימלי במציאות הפוליטית העכשווית. להגיד לך שאני יודע להגיד היום מה המתכונת, אולי קצת יותר מאוחר. פרשנות מאוד פשוטה, הם לא רוצים את איתמר בן גביר, נקודה. מתחמקים כל הזמן, לא רוצים לענות. לא רוצים. בן אדם שיודעים שיש לו קולות. אתה יודע, בדרך כלל אתה קופץ על המציאות, בוא נלך על זה, על המציאה הזאת. הם לא רוצים אותו, נקודה. זה לא, אני חותם לך על זה, בוא, אני מוכן לחתום עכשיו שבן גביר לא יהיה איתם ברשימה. אני חושב טעות לדעתי, אבל אני חושב שאני אמרתי את הדברים בצורה מאוד ברורה. אתה רוצה את בן גביר ברשימה או לא? שאלה פשוטה. אז אני אומר, עזוב עכשיו מה יהיה. הוא חותך. אז אני גם חותך. תיבנה רשימה שתביא. אתה מבין? לא רוצים לענות לך. תיבנה רשימה. אבל לא זה מה ששאלתי. שאלתי אם אתה אישית, אופיר, רוצה את בן גביר ברשימה שלכם. עמדתו האישית של אופיר היא לא רלוונטית באירוע הזה. היא לא רלוונטית? היא לא רלוונטית באירוע הזה. אתה מורא מעצמך הרבה, מאוד רלוונטית. מה, אתם תשבו במועצת המנהלים של המפלגה? לא מועצת המנהלים, לא עניינים. צריך לראות מה יביא את הציבור בהמוניו להצביע בקלפית, מה שצריך. בסדר? זה לגבי כל אם דמות... אם אתם לא יודעים היום מה יביא אותו בהמוניו, זה בעיה, אבל... זה לכל דמות שתהיה ברשימה. אבל כן. אני אישית מברך על מפלגה ציונית דתית, שלא תתבלבל, כן? אני מברך מאוד, מאוד מאוד. אני חושב שהכנסת צריכה את סמוטריץ' מאוד מאוד מאוד, אתה יודע את דעתי. אני מסכים איתך. אני מקווה שהם יעברו את החסימה. אני חושב שאם דיברנו על ההרמוניה הזאת, אז צריך גם כן שקולה של הציונות הדתית יישמע בצורה ברורה, התפקיד של המפלגה הזאת הוא חשוב. אני מקווה שיהיה בסדר. כן, ולא נתן לנו, אתה מבין? בסוף, אתה אומר שמי... אני יכול להגיד, אתה שומע מסמוטריץ' שמעת מפה, מכל מי שמגיע לכאן, אתה שומע. אני מכיר שמגיע, שפברואר יתקרב והזיעה תגדל, ויהיה את השאלה אם עוברים את אחוז החסימה, יכול להיות שיהיה משחק. עד לרגע זה לא היה טלפון אחד, לא קבעו פגישה מהבחירות בעוד שנה. אגב, אני גם לא מבין, אני אומר לך פה, אני לא פוסל בסוף שהם ירוצו עם בנט ושקד. זה בגלל השאלה הראשונה שאלתי אותו, אני זורם איתך. זה, סגרנו את זה. אני ממש לא פוסל. 50-50. לא ענית. ענית כמו פוליטיקאי, עשית... זהו, פוליטיקאי, מה אתה רוצה? אתם אלופים? אלופים, אם היינו אלופים, היית יוצא מפה מזיק. טוב. יצאת פה רגוע. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה רבה. תודה רבה שבאת לאולפנינו. בהצלחה, תודה. זה הולך, וזה נכנס, ואנחנו כאילו עושים קואליציות, שיחות, מסעים ומתנים, לא אנחנו. שלום לאיתמר בן גביר, עורך דין איתמר בן גביר, עוצמה יהודית. שלום, שלום. 62 עוד זה מדבר וזה בא, אתה אומר. לא, אבל זה לא רציתי להגיד, כי זה... לא, לא דיבר הרבה, לא אמר הרבה. לא, הוא אמר הרבה כאילו סיסמאות, אבל לא הצלחנו להוציא, שאול טוב בוא, אז תגיד. אתה רוצה שאיתמר בן גביר ירוץ איתכם? דנים ומדברים ונבדוק. לא מכירים אותך עדיין. שואל אותך, אתה רוצה להיות איתם ביחד? זו שאלה. אני חושב שהדבר היחיד שיכול להציל את ממשלת הימין זה חיבור, איחוד לאומי, בית יהודי, אנחנו, נועם, אלישע, כל מי שהוא באמת בכיוון הזה, במחנה הזה, צריך להתאחד. כל מי שיש לו בסל קולות קצת. כל מי שיש לו בסל קולות. אגב, אני בעד שכל אחד יקבל לפי הכוח שלו, הקולות שהוא מביא. וזה הדרך היחידה לנצח. תראו, אני מעריך, שוב, שפניו גם של בצלאל, וגם של חגית משה, מאוד רוצים את בנט. לא יודע, הם יחזרו לבנט, רצונם, כבודם, אנחנו נציג... הם כפי סתם שרקת עכשיו את האישה השלישית. לא, אולי, זה... אני לא אישה שלישית, וזה בדיוק העניין, שהפעם אין אישה שלישית ואין אישה שנייה. לא, יודעים שאתה תרוץ עד הסוף, אנחנו הבנו את זה שאתה... נכון, שעוצמה יהודית תרוץ עד הסוף. אתה יכול להביא את רפי פרץ, זה חופשי עכשיו. אחלה רעיון, אחלה רעיון. אבל אני משאיר את רפי פרץ, תביא אותו לאולפן כאן. אני אומר דבר מאוד פשוט. לא עונה לטלפון. אני אומר דבר מאוד פשוט. רוצים ניצחון, צריך חיבור. וחיבור מימין לליכוד. אז מה הסיפור? מה, זה אישי? זה הרי אידיאולוגי? מה, אידיאולוגי? לא, זה אידיאולוגי. אתה מכיר אחד במדינת ישראל, אחד, שיצביע לבצלאל סמוטריץ' ולא יצביע איתמר בן גביר? אם הייתי אצל, אתה יודע, הליכוד, אני מבין. אצל בנט, אני מבין. יש אחד שיגיד סמוטריץ' כן ובן גביר לא?
עזוב, זה הרבה... אז מה זה? מעניינת. הם גם יודעים שאנחנו מביאים 40... פעם קודם תיבאתם 20. נכון, ואלף, אחלה 20. אין עוד מפלגה. אני לא הבאתי שניים. אין בדיוק, אין עוד מפלגה שיודעים שהיא לא... במועד ג' אמרו, אין סיכוי ולמרות 20. יש להם 20, אנחנו סגורים. בסורה שהמשרה הלך לו על הראש. אני מזכיר את מועד ב', שקיבלנו 84,000, ואתה יודע מתוכם 40,000. חילונים, אנשים מנתיבות, מסדרות, מירוחם, אנשים מהשכונות. אנשים שאגב ברשת החברתית אומרים שאם הוא לא מתמודד, הם בכלל לא מצביעים. ולכן חייבים חיבור. אז מה הבעיה? אני כאן עניין, הוא גר אחראי. אני מכיר אותך שנים, תסביר לי, מה העניין? אתה ובצלאל זה דם רע שאי אפשר לעשות סולחה? איזה סולחה? לשחוט איזה פאי ותשלימו? לא זכור לי שאני צריך לעשות איתו סולחה משום שלא רבתי איתו. אז מה הסיפור? היו בינינו משקעים. מתי דיברתם פעם אחרונה, תבואו? אולי אתם צריכים את הילד? לא, מעניין, מתי? לא, חודש, חודשיים, חודשים, חצי שנה? שנה? זאת אומרת, לא דיברתם מאז מערכת הבחירות הקודמת? מועד בית. תשכח מחיבור. עזוב אותך, שנה הם לא מדברים בכלל. נו, אז מה, אתה יודע מה? חברים טובים. בוא נגיד ככה, אם נתניהו ובנט, לא best buddies, נכון? אבל אם נתניהו... זה לא אותו דבר. לא, אם נתניהו צריך את בנט, הוא יוריד אותו מהחבל וישים אותו שר ביטחון, וזה, כי ככה זה עובד. גם בנט אם יישב קצת בחוץ, כבר יעלה. אני מעריך שאם בצלאל לא רץ עם בנט, אם הוא לא רץ עם בנט, הוא אדם חכם, לרוץ לבד... יהיה פרס, לא של ראש הממשלה, לא יקיד. אבל אני לא רוצה להזכיר לך מה היה בבחירות הקודמות, של 5 דקות לסגירה, אתה רשימה, רץ לא רץ, מה שעשה לו רפי פרץ, ואז כבר אין זמן, והוא בחוץ. צודק, ולכן זה לא עכשיו תתפסו אותי, תתפסו אותי, אנחנו רוצים לקדם, אנחנו רוצים להתקדם. מה האולטימטום שאתה נותן לסמוטריץ', אם אתה לא מדבר איתי עד אז, אני לא מדבר לך. אולטימטום, זה לא העניין של אולטימטום, אני רוצה להתקדם, אני מכריז על זה, אני מצד אחד אומר, בצלאל, חגית, בואו, יחד, עם נועם, עם אלי ישי, ונעשה משהו גדול ביחד, אבל אני גם אומר, אם הם לא ילכו, זה בסדר גמור, אנחנו צריכים להתחבר. תרשה לי להתקן רגע מהיועמ"ש משהו, ואז נשמע אולי את בן גביר ככה לסיום. היועץ המשפטי לממשלה הזה עם הגרון. הדוקטור. הדוקטור, כן. מוציא לשר האוצר מכתב על קידום תוכניות כלכליות בתקופת בחירות. ואז הוא אומר לו, אני מזכיר לך שאנחנו מצויים בתקופת בחירות, חובה טיפוק וריסון בכל הנוגע להחלטות, ויש להיזהר מפני שימוש לא ראוי בכוח השלטוני. מי מדבר על כוח, אה? כן. יש להיזהר. לא, אני אוהב... אני היועמ"שי שלנו. אני אוכל לך הבגץ אתמול, אני עדיין תרת רוזי. כן, אתה עוד שם. ואני רק שאלה אחת. עכשיו הוא נתן החלטה שאפשר למנות שופטים, וזה בסדר. שם לא צריך חיפוך. שימנו שופטים. שם בדיוק, שם הכל מותר. אתה לא מבין. אני חס עליך. אתה לא מבין דבר אחד. מה שאני אומר כל הזמן, וזה האנשים לא מבינים. למערכת המשפט הישראלית יש לה סמיכה דתית. קוראים לה חזקת התקינות. הם תמיד תיאורים, יש להם DNA, שהם דנים בעניינים האלה בממשלת מעבר, אז הם יודעים להפריד, הם לא כמוך שפוליטיקה קטנה ועורך דין, אתה מבין? הם אנשים נעלים, אילאים, שהדברים הקטנים מאמינים. על זה אמר כבוד השופט שטיין בזגורי, בשאפ שהוא נתן לפני כמה שבועות, הוא אמר חזקת תקינות עד שתופסים אותם. ברגע שתופסים אותם, תקינות ונעליים. בוא נה, משפט נתניהו יש בערך 200 חזקת תקינות, הם אפילו שם. זה כאילו חזקת תקינות בחזקה. תודה רבה, איתמר בן גביר. עוצמה יהודית וכנראה יישאר בשם הזה. כנראה. אני, בוא אני אתן לך הערכה. תראה, אם בצהל לא הולכים בנט, הם מתחברים. אם. אם. זהו. אומרים לנו באוזן. טוב, אומרים לנו באוזן. די, די. תודה, ביי. איכשהו מתקרבים לבנט, אבל כאילו בפיתולים. שלום לדותן סופר, יושב ראש מפלגת עצמנו. שלום, שלום, ערב טוב. דותן, בעצם אתה היית חלק מהשולמנים. לא. לא? אני חלק מהשולמנים עדיין. כן. אני עצמאי. אבל אני הקמתי את התאחדות העצמאים ואת קבינט התקווה של ראשי המחאות, הובלתי את המחאה הכלכלית. ועברנו שלב, הקמנו את מפלגת עצמנו, כדי לעשות שינוי. למה לא הלכת מה, אביר קרא הוא לא מייצג אתכם? אביר קרא זה חמור, אביר קרא. קרא, סליחה. אולי יגדל קרא, אבל לא, אביר קרא לא מייצג אותנו, חד משמעית. כי אביר קרא הוזמן להצטרף למפלגת עצמאים, שכל יהודה הוא לייצג את העצמאים במדינת ישראל, בכנסת ה-24, הצענו לו את חצי המלכות. אז הוא יכול להגיד אותו דבר, שהוא עם מפלגת עצמאים ואתם לא הצטרפתם אליו. הוא לא במפלגת עצמאים. אני, פעם האחרונה שבדקתי, הוא הצטרף למפלגה של בנט, לימינה. זה לא מפלגה של עצמאים, יש בתוכה שכירים, יש בתוכה קבוצות לחץ, יש בתוכה פוליטיקה של התיישבות. רגע, אני שואל אותך שאלה, עם כל הכבוד, עכשיו באמת. הרבה מאוד דברים מעבר לעצמאים. אתה נראה לי, מה, במה אתה עוסק? בתחום המתח הנמוך.
זאת אומרת, אתה מתעסק ב... אני אומר, אני אקח אותך לתחום המתח של אחוז החסימה. יש את זליחה, שהוא שם וזה וכו', והוא גם מפלגה כלכלית, עוד לא מגרד את אחוז החסימה. מתקרב, אבל לא מגרד. זליחה לא בא לייצג עצמאים. רגע, אבל אני שואל, זה לא הפתקה יקרה מדי. השאלה הבאה היא, האם אתם עוברים את אחוז החסימה? ואתם לא עוברים. לא, לא אם אתם עוברים. למה לרוץ שאתם לא עוברים? למה לרוץ שאנחנו לא עוברים? כי אנחנו כן נעבור, ואני אסביר לך גם למה אנחנו נעבור. קודם כל, מחר אנחנו נציג חלק מהרשימה שלנו, שיש שם גם אנשים מוכרים, שיש אחריהם הרבה מאוד קהל. מעבר לזה, העצמאים מרגישים, גם השולמנים דרך אגב, מרגישים שהתפרק להם הבית. ברגע שהאביר חבר לבנט, לא הקים מפלגת עצמאים כמו שכל העצמאים... אבל מה זה לא היה בית של עצמאים? אני עצמאים, מעולם לא דיברו איתי עם השולמנים, או קיבלתי איזה מכתב. גם אני עצמאי. כן, גם אתם, זה מצוין, אז יש לכם בית. כן, אתה היה לך פעם איזה קשר? אז יש לכם בית. אבל השאלה... אנחנו באים ואומרים... מי הבית שלי זה רואה חשבון שלי? במשך 72 שנה לא היה ייצוג לעצמאים, מעולם לא הייתה הזדמנות טובה יותר. מה נותן ייצוג לעצמאים? פעם אחת אני רוצה באמת להבין. מה נותן ייצוג לעצמאים? מה אתם לא יכולים לתת לי שלא רואה חשבון שלי? אני אתן לך את הדוגמה המושלמת. אוקיי, אנחנו עכשיו נמצאים בסגר, סגר, פקקים. אבל אנחנו נמצאים כביכול בסגר, כשהשווקים סגורים והסופרים פתוחים. אוקיי, אני דיברתי עם אחד מראשי המחאה, באמת איש מדהים, לא משנה, אבל הוא אומר לי, תשמע, אני לא מבין את זה. איך אני סגור? יש לי בסטה של פירות בשוק. איך אני סגור? איך לא נותנים לי לעבוד שבסופרים מתקהלים מאות ואלפי בני אדם? אם היינו בתוך הממשלה, על זה היינו מפרקים ממשלה, כי אנחנו באים לייצג נטו את העצמאים. בריאות ולפרק ממשלה. לא בריאות, זה לא בריאות. זה יותר בריא לעמוד ולקנות באוויר הפתוח מאשר בסופר סגור. יש פה חוסר היגיון. אני יכול להסכים איתך נניח לגבי, אבל אני אשאל אותך לגבי הרציונל הפוליטי. לא, הרציונל, תראה, אני מסכים שהבעיות של... הרציונל הפוליטי הוא שיש את ש"ס. אוקיי? ש"ס מייצגת את המגזר שלה, שלא מתאים לדתיים, כי יש להם דרישות מסוימות. לא מתאים להם כל כך להיות במפלגות אחרות, יש את הערבים, יש להם את הייצוג שלהם. אבל לא הבנת, אני לא מתווכח. העצמאים יש להם אינטרס אחר. אני לא מתווכח לך, לעצמאים נניח יש את האינטרס. אבל מספרית זה לא מתכנס לכדי לעבור את אחוז החסימה. קרוב ל-600 אלף עצמאים במדינת ישראל, תוסיף לזה את המשפחה שלהם, כי עצמאי זה לא בן אדם בודד. עצמאי, כל המשפחה חיה את העסק. הילדים באים לבקר בחנות. למה שעצמאים מהליכוד יעבור למפלגה? אז בליכוד עד היום הוכיחו, חד משמעית, 12 שנה ראש ממשלה לא דאג לעצמאים. עכשיו כולם מנסים להשתמש בעצמאים כאלה טענה ולהגיד, אנחנו נדאג ואנחנו נעשה. איפה הייתם? כל המפלגות יכלו להוכיח? לא הוכיחו. עצמנו, עוצמה, אולי התחברו. לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך מה. אנחנו באים לדאוג לעצמנו. לחלוטין יכול להסכים שיש בעיות ייחודיות לעצמאים, ובמדינת ישראל, ברור, יש מי שאוכל את השמן, מלא ענפים עם הבעיות. הציבורי והפנסיות התקציביות. אבל אני חושב שהפתרון לזה, התרופה לזה, היא לא במסגרת, במפלגות סקטוריאליות, אלא במסגרת מפלגה גדולה, שתיקח את זה על עצמה. הבעיה ש... הראל, בדיוק זה. טוב, אבל אנחנו... חייב משפט אחרון רק להגיב למה שאמרת. לא, אין, אבל זה כאן הזה. תודה רבה, נתנו לך לדבר. תודה רבה לכם. הפסקה, אנחנו מיד... אתה לא עובד את אחוז החסימה אפילו. עכשיו ירצו להפסקה. כן. הפסקה, יאללה. סיום בועז, אני רוצה שתתרגז. שלום לגיא דרך, מנהל הפעילות. שומרים על הנצח. אתה מביא לנו סיפור היום, אנחנו לא נגיד את האתר, כדי שלא יגיעו עוד שודדי עתיקות, אבל ביזה של שודדי עתיקות פלסטינים במערות באזור שפלת יהודה. אז קודם כל נקדים ונאמר שארגון שומרים על הנצח מתעסק, בעצם פועל בשיתוף פעולה עם גופים נוספים ועם מועצות אזוריות ביהודה ושומרון, במטרה לקדם מדיניות, לשמור, לפתח, להגן בעצם על האתרים האלה. יפה, והאירוע הזה? האירוע הזה מתרחש במקום שעד כמה שהמצב יהודה ושומרון הוא קשה, האזור הזה בכלל סובל הרבה יותר. אנחנו מדברים על אזור מזרח שפלת יהודה, כן. מעבר לגדר ההפרדה. ב-2006-2007 נבנתה גדר ההפרדה שהפכה אחרי כמה שנים. כן, כן, אבל בואו, כי בגנת... מה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים תוך כדי? מה זה המערה הזאת? מה אנחנו רואים אותה? אנחנו רואים מערה, מכילה, שימשה מסתור והתקפה במרד, באחד המרידות של היהודים נגד הרומאים פה בארץ. כן. מערה שבה חיו יהודים, הם ירדו בעצם למחתרת, נלחמו ברומאים, חיו, נחסנו. מדהימה, צריך לומר. והיה בה חומר ארכיאולוגי, כלומר, היה בה תוכן. היה בה חרסים כנראה, ואולי דברים שאפשר... בטוח שהיו בדברים, ולא סתם השודדים חופרים ושודדים את המקומות האלה ועושים אותם, כי הדברים שמוצאים בהם הם מקרי ערך,
ומוכרים אותם באלפי שקלים. אבל אני אגיד לך מה, אתה אמרת אני אתעצבן, אז אני אגיד לך מה מעצבנתי. זה לא רק הקטע הזה, קודם כל מעצבנתי שכתוב פלסטינים כאיזה ערבים. אבל בלי קשר, לא, זה הערות שלי. בלי קשר, הם קוראים לעצמם ככה. בסדר, שיקראו. אבל אני אגיד לך מה מרתיח אותי. יש פה ערך כפול. עזוב את הערך, הכסף, לא כסף. הערך הוא שאלה הראיות שזה שלנו. המקום הזה שייך לנו. והפעילות הזאת כל הזמן, וההתעלמות ההזויה הזאת, של המנהל האזרחי, אגב, משרד הביטחון, בוא נקרא לילד בשמו, זאת אותו תוצאה. וזה הסיפור, ובעצם ביהודה ושומרון אין רשות העתיקות לא פעילה, אלא המנהל האזרחי באמצעות זרוע ספציפית, ואתה אומר... אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד, חשוב לי גם להגיד, קמ"ט ארכיאולוגיה במנהל האזרחי, יחידה מעולה, אנשי מקצוע מסורים, מחויבים למקצוע, שפשוט לא מקבלים את הכלים המתאימים, וזה לא אני אומר, זה השר הממונה במשרד הביטחון. מיותרים, בקיצור, במילים אחרות מיותרים. לא מיותרים, אלא לא מקבלים את הכלים. מה ארכיאולוגים אומרים על האירוע הזה? זה אירוע... העצוב הוא שהארכיאולוגים כבר לא יוכלו להגיד, כי ברגע שהשודדים לוקחים, הארכיאולוגים מאבדים... לא, אני אגיד לך מה עוד יש פה. יש פה גם סוחרים יהודים שקונים את החומרים האלה, יודאיקה וכאל, ומוכרים אותם אחר כך. זה שמדינת ישראל... ולפעמים את המלחמה אתה צריך לעשות בטופ, באלה למעלה שקונים את הסחורה הגנובה הזאת. כי הסחורה הזאת, בסופו של דבר, הגנבי עתיקות, עם כל הכבוד, להם מחסום, לא שמים מחסום. את זה בבית שלהם בסלון. הם מוכרים את זה למי שקונה את זה. תודה רבה. גיא דרך, ארגון שומרים על הנצח, רבה. תודה רבה. ואיתנו באולפן, דונלד בן פרד. שלום. What's happening, דונלד? ראיתם מה זה? עצור. לא ראיתי טלוויזיה. גם אני. אם ככה חוגגים... אבל שאם עליה יעבור. שאם הם תחנו אותו, אם ככה חוגגים... מה יהיה בסוף עידן ביבי, אם יגיע? אם יגיע? מה הם יעשו? בקלאות ברחובות. מה זה בריאות? פנטזיות. ירד מהשמיים טופי. זיקוקים. אבל זה לא יקרה. לספריצו קולה, כאילו, ושמפניות, פרודות. תגיד לי, ינון, מה יש לכם בתוכנית היום? אגב, אני רואה פה איזה ציוץ של גלץ, שהם החליפו כבר את הטוויטר של שגריר ישראל, את שגריר ארצות הברית בישראל, לשגריר ארצות הברית בישראל, הגדה המערבית ועזה. אופה. הנה, התחלנו. אני אוהב, זה בשביל כל ה... אבל אתה יודע, בחברים שלנו... הם נהנים מזה, אבל. אבל הם נהנים מזה. זה שני הצדדים נהנים. הם נהנים. אתה יודע, מה הבעיה? ואני תמיד אומר להם. כי הם יודעים שהם לא ישלמו את המחיר. כאילו, אם הם היו משלמים את המחיר... כן, אתה יודע, אבל מה ינו לך על זה, אם אתה תשאל אותם למה החלפתם. זה העובד, הזוטר, בדרך כלל ככה. ומה עוד? מה עוד? זהו, אז נהיה בכל הסיפור הזה. נהיה בקורונה, חרדים. מה קורה? אני לא מבין מה קורה. מה זה, כאילו, יש מגייפה, חבר'ה, תתחילו להתאפס. נכון. תתחילו להתאפס. חתונות, מה זה הדבר הזה? ראיתי מקודם מסיבה בתל אביב, ברמת גן, ביום שישי. עם האוזניות. ואתה אומר, כאילו, אין לי בעיה, אני הכי נכנס. אבל זה לא אייטם, זה לא חרדים. לא, כן, לא מעניין. זה לא מעניין. רוקדים. אם זה היה חרדים, רוקדים עם אוזניות. תכף זה היה ביבי רוקד עם אוזניות בחתונה. וואי, וואי, וואי. בביקורת הזאת אתה צודק. אנחנו גם התמכרנו לחרדים. כן, כי זה הכי קל, הקבע חרדי. כן, בדיוק. אין ערבים, אין חילונים, אין זה, שום דבר. רק חרדים. בדיוק. טוב, נדבר מה עוד. אלחייני. אלחייני, הצטרף לגוש השמאל. כן, הוא ירוץ עם מרץ. הוא יביא ריבונות עם מרץ ועם ביידן. היום ריאנתי את אלקין. נגמר לנו הזמן. באמת? כן. רק רציתי להגיד לכם שריאנתי את אלקין. כל הכבוד. איזה יופי, כן. איזה יופי. לא את אלקין, את האוזר. שמעתי. אתה אפילו לא זוכר את מרגע. הוא לא הצליח להגיד שום דבר שהוא... אומרים לי פה באוזנייה, זהו, נגמר התוכנית. אבל... תודה רבה, ביי ביי. ביי ביי, הלאה טוב.